מה קורה? מה עושים? עוד פעם חתונה, אני לא יכול עם זה כבר. אין תקציב. אין תקציב, אין זמן, מה עושים? אני צריך לעשות משהו. אולי נעשה מצגת. טוב. מה, כזה תמונות וצחוקים כזה? מי שהם תינוקות ואיך הם הכירו, עד היום של החתונה. יאללה, בואו נלך על זה. איך יצא? לא משהו. לא. אי אפשר יותר עם המצגות האלה, זה כל פעם אותו דבר. צריך לחדש. חדש. גם אין שם אף אחד מהחבר'ה, מהמשפחה. בוא נעשה משהו עם האנשים, עם חבר'ה, עם משפחה. אבל איך נדע מי מתאים? בוא נעשה אודישנים לאנשים. נראה. נראה מי עובר מסך. יאללה. יאללה. רגע, מתחילים? כן, אני אקח את זה. זה לאוריאן עכשיו? להיות בסרט? אני הבאתי את הצלם, כאילו, רמבק. הגיע לי להיות בסרט. יש עוד שני... אתה לא מתבייש? אני אח הקטן. אני אח בין הזקונים. אני חושבת שמגיע לי כי אני עובדת בטלוויזיה ואני יכולה לשדר את זה אחר כך. את חושב שאני מביא משהו רענן, פרש, טרי, לקליפ. ליאור? ליאור, למה את חושבת שאת צריכה להיות בסרט? אני סחבתי 9 חודשים את רותם. מגיע לי כמה שניות. חוץ מזה אנחנו נורא נחמדים. נכון. למה מגיע לי להיות פה? תכלס לא מגיע לי, אבל אוריאן לחץ. תודה. ישבתי ליד אוריאן זין חטט. חוויתי את כל הסנדוויצ'ים שהוא אכל לי מול העיניים. מגיע לי. מגיע לי. אני בגדול המפיק פה של כל האירוע הזה, אז אני מחליט מי נכנס ומי לא, זה לא משנה מה אני אגיד פה. טוב, אז כמו ששרון אמר, הוא מחליט, הוא אמר להגיע, אז אני פה. תראו, אני חושב שאין פה אף אחד שחטף מכות מאוריאן, כמו שאני, אז הרווחתי ביושר את הזכות להשתתף בסרטון הזה. צריך קצת יופי בסרטון הזה, אי אפשר רק אנשים... צריך שיהיה טיפה עלייה ברמה המקצועית, ככה. זהו, אני יודע. מגיע לי להשתתף בקליפ הזה. על הפנים. אני לא יודע מה נעשה עם זה. לא יודעים לשיר, לא יודעים לדבר, לא מכירים אותם. משעממים, רצח. מה נעשה? נשאר עוד חודש לחתונה. תראה, אין ברירה. זה מה יש ועם זה ננצח. בוא נשתה משהו ונזרום. מה זה? קמפרי. רואה אותך רוקדת אחלה, רואה אותך עומדת חמודה, רואה אותך יושבת מחושבת וזקופה, ותוך כדי הכל גם חמודה. את אחלה ואת חמודה, את אחלה חמודה. כפיים, שיגעון, קמפרי. שיר מאוס. אני לא יכול לשמוע אותו יותר. כמה תחנו אותו. גם בגלגלת, גם בחתונות. בוא נעשה משהו אחר. אבל מה נעשה בכלל? אני לא יודע אפילו איך הם הכירו. איך הם הכירו? בג'דיט, לא? אולי. בפייסבוק? בוא נשאל. בוא נשאל. הכירו. נראה לי באח הגדול, לא? מה זאת אומרת? הם הכירו במונדיאל. אני לא זוכרת שאתה במונדיאל. כמו כל דבר בחיים של אוריאן ושלי, גם את זה משה שון סידר. אמרתי שכשראיתי את רותם פעם ראשונה, אמרתי שאני רוצה שהיא תהיה הבת שלנו. אמרתי, אני רוצה כזו בת בבית. ואחר כך היה המשך, אוריאן הזמין אותה למסיבה בחמם, וכך זה נמשך הלאה. ומשה כבר אמר, רותם עבדה עם משה במוסך, והוא ראה מי זו רותם. ועכשיו כולם רואים, והנה הגענו לחתונה, זה לא צריך להוסיף יותר. מה נסגר? זה הסיפור במוסך. במוסך, משה שוהם, the one and only. זה יפה. זה יפה. אבל לא רומנטי. עזוב לא רומנטי, עוד אין לנו כלום. צריך משהו אחר, עכשיו. צריך פה משהו.
טל, אתה יש לך שפתיים ממש יפות? But at least I'm sure of all the things we got, babe. I got you, babe. I got you, babe. נחמד. נחמד, אבל משהו לא עובד לי. אתה מדע פלאפונים? לא, לא לכולם שפתיים כמו שלך. לבוטוקס. לבוטוקס. אבל מה נעשה? נעשה חפלה. זה קצת שמח? בוא ניקח את כולם, נעשה מסיבה. חייבים, חייבים, משהו בלגן. אנרגיה. יאללה. הוא הזמין אותה לגלידה, היא ביקשה קפה הפוך, הוא לקח אותה הצידה בחיוך, חיוך, בחולצת טריקו הצידה עם הג'ינסים הכחולים, את ריסיה היא הרעידה בלי מילים, מילים. הם היו האוהבים הצעירים ברגעים הכי יפים שהחיים. העולם שייך ברגעים הכי יפים של החיים. מתחבקים ומסתכלים בחלונות הרבה ורואים מול העיניים אהבה, אהה. ואחר כך בקולנוע צד ימין, צד יותר למעלה, צד יותר למעלה. אי אפשר עכשיו לשמוע, הוא אומר לסוד, בסוד. הוא אמר לה בואי הנה וליטף את שערה, היא הסמיקה ונתנה לו נשיקה, אהה. חודשיים עבודה, נדה. אין לי כוח יותר. נמאס. נמאס. אין זמן, אין כסף, די. גם הכל נדוש. בוא נפסיק. בוא נלך הביתה. אני בבית.